גלעד כספי תנקוד קוד אדר. עוד לא. תקבל כניסה שלי לציר ההיקפי עבור. הרעיון היה לעשות סיור היכרות למי שמונה מטעם צה"ל להיות הנציב לנושא ההתנתקות. לצורך העניין, שמו אותו בג'יפ של מפקד החטיבה הדרומית. בצוות הקבוע של הג'יפ הזה היו בין היתר הקשר סמל ראשון שרון, ויחד איתו רב סמל ג'וני. מי שנהג את הג'יפ היה מפקד החטיבה הדרומית עצמו, אלוף משנה פנחס זוארץ, ידוע יותר בכינויו פינקי. אלוף משנה פינקי, איש של שטח, לא של נאונים, ממש לא של משרדים, כל הזמן מסייר, כל הזמן עם החיילים שביניהם כבר מזמן הפך לאגדה. תמיד היה לי בראש שאם יקרה משהו זה כאילו, זה, הוא ייתן את המענה, אני לא דואג, יש פה את פינקי. אף פעם לא האמנתי שהוא ייפגע. הוא היה נראה לי כאילו בלתי פגיע. בזמן שפינקי נוהג את הג'יפ, צופים בו ומצלמים את התנועה שלו מתוך מערב בחאן יונס, ולא מזווית אחת, אלא משתיים. נשמע מופרע? זה המקום. מדובר באחד התפקידים הכי קשים בצה"ל. אם רצועת עזה היא הגזרה הכי חמה שלנו, החטיבה הדרומית שעליה מפקד פינקי היא המסוכנת ביותר, ובתוכה ציר פילדלפי. מקום שבו מתנהל ירי מדי יום, 24 שעות ביממה, ולאחר שנה שבה הצליח פינקי להחזיק את הגזרה כמעט באורח נס בלי נפגעים, זה הגיע. נגמש ראשון שמתפוצץ, חללים ראשונים, למחרת פגיעה ישירה נוספת שפשוט מעלימה נגמש אחר, מה שמספק את אחת התמונות החזקות והשנויות ביותר במחלוקת, חיילים שמחפשים את שרידי חבריהם בחול, כשברקע נמשך לכיוונם הירי. באווירה הזו, פינקי נוסע כעת, סמוך ליישוב מורג, ומחאן יונס צופים בו, איך לאט לאט הוא מתקרב אל המטען שהונח על הגדר. מהפיצוץ, הדלתות נפתחו, ג'וני ישב צמוד לדלת, אף מהדלת. אז אחרי שהדלתות נפתחו והסתכלתי, אני רואה ג'וני כאילו נופל מהג'יפ ומתגלגל. אחר כך שהורדנו אותו, אני רואה רגל אחת שלמה, שנייה חסר משהו. אנחנו גוררים אותו ואני רואה שאין לו רגל. אז צעקתי לו, המחט, אין לך רגל, אני לא יכול לראות אותך ככה. עושה לי, תירגע, אני יודע, לא קרה שום דבר, אל תלחצו, תמשיכו להילחם. התקשרה אחת הנשים של אחד המפקדים ושאלה אותי, תמי, את בסדר? אמרתי לה, מה קרה? שמעתי שקרה משהו לפינקי. הטלפון שלו לא הפסיק צלצל תמיד. פתחתי, בשיחה הזאת פתחתי את הטלפון להסתכל. זה היה רשום לי, תמי, זו אשתו של המח"ט. אני זוכרת שצעקתי, תגידי, את יודעת, הוא נהרג, הוא נהרג. ככה, תסריט חייתי כבר הרבה שנים. פחדתי שהיא תילחץ אם לא נענה, אז אמרתי, אני אענה וארגיע אותה שהכל בסדר. הייתי עם הנשק ככה ופתחתי את הטלפון, ראיתי שזה שמתי כאילו את הטלפון כאן, תפסתי את הטלפון ככה והמשכתי לראות. ואז היא אומרת לי, מה קרה? תספר לי מה קרה. אמרתי לה, לא קרה לאף אחד כלום, המח"ט קיבל מכה קטנה ברגל, עכשיו מפנים אותנו וזהו, אין לך מה לדאוג. ואז היא התחילה לבכות וזה עשה לי, תספר לי מה קרה, שרון. הייתי בטוחה שקרה לו משהו ופשוט לא רוצים להגיד לי. ממש לא האמנתי לאף אחד כבר. בשניות הראשונות שראיתי אותו, אמרתי, איך זה יכול לקרות לבן אדם הזה? כאילו, זה בן אדם שאני מסתכל עליו קדימה תמיד, כאילו, זהו, הכל נעצר כאן עכשיו. לא לזלזל, אמר מצביא קדום. במלחמה אינני מעז להתנהג כבעל הבית. חכם יותר להתנהג כאורח. אין שטות גדולה יותר מאשר זלזול באויב. זלזול באויב כמעט שגרם לי את אובדן אוצרי. כששני צבאות גדולים מתנגשים, הרגוע יותר, בסופו של דבר ינצח.
אל תקפל את השרוול אם אין לך זרוע. הטקסט שקרא פינקי לקוח מתוך ספר הטאו, ספר עם תפיסת עולם מאוד מפוכחת ומאוד פתוחה. גם התמונה הזו שהוא מחזיק בחדרו בבית החולים, מה שנותר מהג'יפ שבו נסע, מהווה מבחינתו תזכורת לראיית העולם שלו, שאינה כל כך טיפוסית לישראלים בכלל וגנרלים בפרט. בסיור הזה, תשמע, יכול להיות שכן, יכול להיות שהתנהגתי יותר מדי כמו בעל הבית, נכנסתי לגזרה למרות שהודעתי ועשיתי את כל מה שצריך, אולי הייתי צריך להיות יותר זהיר, למרות שזו גזרה שהסתובבתי בה הרבה, ו... יכול להיות שחטאתי בקטע הזה, ומה שהיה המוטו שלי כאן נשבר. כשחזרתי בלילה מבית חולים, ביום הראשון שביקרתי אותו, חזרתי, הסתכלתי למראה וחייכתי, פשוט הייתי מאושרת. שנשאר לי רוב האיש, רק חלק קטן, השלם נשאר. הפציעה הזאת, עשיתי את הצ'קליסט, עברתי רגליים, ראיתי רגל שמאלית, שכף הרגל נקטעה, ככה עברה לי מחשבה, ככה... יודע, הייתי באיזה הומור שחור כזה, כדורגל לא נצחק כזה שבועיים, כשראיתי את זה, אבל זה לא נראה לי כל כך חמור, זאת אומרת, זה בסדר. הבעיה הקשה ביותר מתברר, היא דווקא ברגל ימין שלא נחרטה, אך מלאה רסיסים. ובנקודה זו, פינקי מתקשה לדרוך עליה. בעיה מסוג אחר, פינקי לא סתם רוצה להשתקם, אלא לחזור לצבא, לשטח, לפקד באותה גזרה הכי מסוכנת בארץ, הוא מאמין שתוך חודשיים הוא יצליח בכך, ולצורך העניין, הוא משקיע את המקסימום בפיזיותרפיה. אני טועה או שאתה מת לחזור לשם, אה? כן, תשמע, זה היה... זה בנשמה שלך, זה קצב, זה... זה האנשים, זה האתגר, המחשבה. אין הרבה דברים בחיים שאתה עושה אותם, הם כל כך טוטליים, כל כך אינטנסיביים. ושהיכולת הטובה שלך היא כל כך משמעותית לחיים של אנשים ולשלך. אז את לא מנסה לשכנע אותו עכשיו שאולי לא יחזור עוד פעם לצבא? אין לי מי לדבר. הוא פשוט אוהב את מה שהוא עושה. החלק הקשה ביותר בדרך החיים שבה בחר פינקי קשור בחייליו שנהרגו בגזרה שלו. אחד מהם, מי שהיה קצין המנהרות, סגן אביב חקני. אביב נהרג כשהנגמש הזה אליו נכנס, ספג פגיעה ישירה בציר פילדלפי. יחד איתו בין ההרוגים היה סמל ראשון ליאור וישינסקי, ומתוך האובדן הזה נוצר קשר מורכב במיוחד. במקום לדחוף פאמר, דוחפים עגלה. אכפת לי מפינקי, כי פינקי גם אמר לי שזה יקרה לו. אחרי שקרה מה שקרה לי ליאור, פינקי אמר, בואי נעכשיו הם מחפשים אותי, ואני פגע גם כן, תראה, הפגיעו בי, ובאמת פגעו בו. אל תדאג, אני רואה, אני רואה טוב, רצית לבינה. גם וישי מבין שלמרות שכביכול הוא איבד בן, אבל שגם אני כמפקד של ליאור, זאת אומרת, גם אני יש לי איזשהו אובדן, איזשהו שכול כזה, שאני, זאת אומרת, זה לא איזה קרה וזהו. אלא שזה נגע גם בי. בואו נלך לסדר קודם כל, פיפי מי שצריך. אולי פתאום חסר לי החלק הבאי שאני צריך לתת לליאור. אז הוא נותן את זה לפינקי, לחברים שלו. הירח! הירח! וישי, שלמה וישינסקי, אביו של ליאור, הוא שחקן תיאטרון פופולרי ומצליח. מדי לילה הוא וחבריו ממלאים אולמות, אבל פינקי מגיע לא רק כדי לראות הצגה. וכמו פינקי, עדנה חקני, אמו של אביו, קצין המנהרות. לא, זאת לא הצגה. זה מפגש משפחתי. אני הבטחתי לוישי כשהוא יגיע לאשדוד, אני אהיה איתו כל ערב. יש לנו כאן מקומות, לי ולבנות. למה את בוחרת לשבת פה? כאן, אני מרגישה שאני מחזקת מישהו ואני מתחזקת. לא, היא לא באה לראות את הצגה, היא באה אליי, יושבתי מאחורי הקלעים, היא כבר מכירה את החברים שלי. כמו שאני מכיר את החברים של אביו. מה זה? מה זה? זה הביחד. זה הביחד. אנשים רוצים להיות ביחד. זה עוצמה. אני מאמין שקבוצה של אנשים היא ביחד והיא חזקה וכולם מגינים על כולם,
אז אי אפשר לנצח כזאת קבוצה של אנשים. הביחד הזה של הקבוצה יכול לחזק, יכול להיות גם הרבה כיף. אבל תמיד יחזור לנקודה של האובדן. ובמקרה הזה הפיצוץ הקטלני שהעלים את הנגמה של יור וישינסקי, ומיד אחר כך ההחלטה שנתקבלה להוציא לשטח המסוכן בציר פילדלפי חיילים שיחפשו את השיערים שלו, של אביו ושל חבריהם. שאל אותו, אני התרכשתי שלא יחפש, ואמרתי גם לרב הצבאי. מבחינתי זה בסדר. אני אפילו מוכן שאתה תגיד שמקום קבורתו לא נודע או משהו כזה. ואני נשב שבעה. בסדר, אני לא אבוא אליכם בטענות. רק תפסיקו את הדבר הזה. כי רציתי שעוד מישהו יהרג מזה. כל החיילים וכל הקצינים, אתה תשאל אותו אם קורה לך משהו, לחפש אותך או לא. אולי הם יגידו לך, אל תחפשו אותי. אבל אתה שואל אם קורה משהו לי, אתה תחפש אותי? בטח, אני אתאבד עליך. ככה זה. חודשיים אחרי הפציעה, טקס חילופי מפקדים בחטיבה הדרומית, והמפקד היוצא, פינקי, זוכה לאהבה והערכה יוצאי דופן בהיקפן. למרות שמבחינתו, בנקודת זמן זו, דברים היו אמורים להתנהל אחרת. פנטזיה הייתה, אני חשבתי שנפצעתי בתחילת יולי, חשבתי שלקראת אמצע אוגוסט, יכול לחזור, זאת אומרת, לחזור לגזרה ולתפקד בה. אבל ככל שהתעמקתי יותר בפציעה הזאת, זה הביא אותי להבנה, בוגרת אך קשה, שבשלב הזה, בטווח הזמנים שחשבתי שאני אצליח להתאושש, אני לא אצליח להתאושש. אהבתי להיות איתכם בחטיבה, ברגעים של ההצלחות וגם ברגעים הקשים. הרגשתי שאנחנו משפחה, ושנוצרה פה עוצמה של ביחד, שלמעשה מכפיל כוח ולא קלישה. שמו לי כאן תמונה, אוהד ואני צוללים. וידעתי שפה איפשהו, בהמשך הסרט הזה, עוד פעם אני אצלול. ידעתי את זה, זאת אומרת, אני יודע את זה. ואז אתה מתחיל לעבוד. ואתה לוקח את הכאב, ואתה לוקח את הפחדים, ואתה לוקח את הרחמים העצמיים, ואתה שם אותם רגע בצד, ואתה אומר, תשמע, אני יכול עכשיו להתחיל לבכות ולרחם על עצמי ולפחד. אבל זה לא הולך אותי לשום מקום. אני קבעתי שעוד 3 חודשים, אני קופץ למים, וזה מוליך אותי. אם תשאל אותי מדוע זה עמוק בפנים, תתגבר, תתגבר, כך אומר לי הכל, להיפגע וליפול, כל אחד יכול, לכולנו מותר להיות חדשים, לא לעתום אוזניים, לא לעצום לא עוזבים ידיים, אבל וישי ועדנה יראו כעת את פינקי קצת פחות ומרחוק יותר, משום שהמטרה הבאה של אלוף משנה פינקי אחרי הצלילה היא לעלות שוב אל הקרקע, לפקד שוב בשטח, עדיף כמה שיותר מהר. בינתיים זה שבוע או כבר כמה ימים, אם תשאל אותי מדוע זה...